מחשב את תאריכי הגאולה. הוא עושה חישובים. אז אחד ההערות מזכירים את רבי יהושע בן חנניה, ולפי הסיפור הזה זה יוצא תקופה יותר מוקדמת מרבן יוחנן בן זכאי. אני יכול להסתכל בספר, אני לא... זה רבי יהושע בן פרחיה. נכון. רבי יהושע בן פרחיה, שהוא היה לפי המסורת, הוא הרבי של אותו האיש. הוא הרבי של אותו האיש. כן, ולפי הרמב"ן, הוא היה 100 שנה לפני הזמן. לא רק לפי הרמב"ן, לפי כל התולדות ישראל. הוא היה 150 שנה לפני התאריך הזה. וכתוב שהוא דחה אותו בשתי ידיים. ממנו לומדים לא לדחות בשתי ידיים. שתהיה שמאל, דוחה וימין מתחלף. והרבי מביא את זה, יש שיחה מאוד חזקה מהם, ולא ראיתי כזה לדעת. כאילו, מאוד מדגיש מהסיפור הזה, שרבי יהושע בן פרחיה ואותו האיש. שלא לדחות. שלא לדחות, כן. כן, אז הוא היה מוקדם, כן. אז בעצם אם הוא מדבר עם מישהו שהיה 150 שנה לפני, זה לא בדיוק אותו. כן, אז הרמב"ן בוויכוח הוא כל הזמן אומר לכמרים שם, שבכלל אתם, יש לנו מחלוקת לגבי התאריך בכלל. מתי הוא היה? באוצר ויכוחים הוא כותב שהיו שלוש. שלושה... איפה? בספר אוצר ויכוחים. שלושה ישו. אבל זאת אומרת שזה שולל שהוא היה בכלל באותה תקופה. לא תמיד של רבי יהושע בן פרחיה, ודאי היה. כן, אבל... השאלה אם זה הוא... עם מה שהם... אם זה הוא הישו. בשנים לא מסתדר. אבל בכל אופן הרבי אומר שלא לדחות בשני ידיים ממנו. כן, מהראשון. נו, אבל הראשון הזה, אם זה לא הוא, אז מה הוא לא גרם לכלום? בסדר, הרבי לא אומר, כאילו לא עושה את ההכנה הזאת. זה מה שאני אומר, אבל מהשיחה הזאת עם אשמה שכן הוא היה ישו אמיתי, כי אם לא... לא, מה... לא, כשלעצמו אבל דחו אותו, פלח ועבד עבודה זרה, כשלעצמו זה לא טוב. מהרמב"ן הוא גם כן, הוא לא אומר שהיו שניים, הוא רק אומר שיש לנו ויכוח לגבי התאריכים. הרמב"ן מחשב תאריכי הגאולה, הוא נותן ממש מספר לפי ספר דניאל, והמספר שלו עבר כבר. לא, זה הכל מסביב לזה שאותו קומר שהוא היה יהודי משומד, זה שהתווכח איתו. רייפולס. הוא, הדבר הכי חשוב, כאילו הכי חשוב שהוא הביא, זה המדרש שמשיח נולד ביום של חורבן הבית. שהפרה הגעתה פעם אחת, שזה היה סימן של החורבן, ראש פעם שנייה, וזה כבר היה סימן של, של המשיח נולד. אז הוא מפרש פשוטו כמשמעו, שבאותו יום של חורבן הבית נולד המשיח. אז הרמב"ן צוחק עליו, הוא אומר שגם לפי התאריך שלך, וגם לפי, כל שכן לפי התאריך שלי, זה לא זה, זה לא הוא. בגלל שלפי התאריך שלך הוא נולד 70 שנה לפני החורבן. לפני, לפי התאריך שלי הוא נולד 100 שנה לפני זה. אז שם הוא אומר בכלל, הוא אומר שאני לא מפרש את זה. אם אתה רוצה להתעקש שזה פשוטו כמשמעו שהוא נולד באותו יום ועכשיו הוא כבר בן 1,000 שנה כמעט, אז אני לא מקבל את זה, זה אגדה. הוא אומר, זה גם כן משהו מאוד נועז, לא דיברנו על זה בשביל. אחד מהדברים הנועזים שהרמב"ן שם בוויכוח, הוא אומר, שלא חייבים להאמין באגדות, פשוטם כמשמעם. הוא רומז שיש כאילו, יש סוד פנימי לאגדה. אבל לומר שהוא נולד באותו יום ממש, בן אדם נולד, ושעכשיו הוא כבר בן 1,000 שנה, והוא מסתתר באיזה מקום, אז אני לא צריך להאמין בזה. אבל זה לא טוב, המדרש הזה, זה לא טוב לך, כאילו אתה הבאת את המדרש הזה, סותר את השיטה שלך. הוא רומז, זה קצת הקדמה, כאילו הוא, יש כאן הכנה למהר"ל מפראג. הרי המהר"ל מפראג גם כן, הוא
כל המדרג, הרי הוא הכי גדול לחרש את האגדות. הוא כל הזמן מעביר שהאגדות זה לא חייב להיות פשט. לא חייב להיות פשט באגדה? באגדה, כן. או יכול להיות שאנחנו לא צריכים, או שיש פשט ואנחנו לא מבינים אותו. כי זה מאוד שונה. כל מה שהוא אומר, הוא מסביר, הוא מסביר שזה דברים פנימיים, הוא כאילו יסוד החסידות. לא, לא אומר הכל אגדה, הוא לא אומר את זה, אבל יש אגדות מסוימות שאומר, בדרך כלל הוא מסתייג אומר שזה לא חייב להיות שזה היה בפשט, כאילו שזה באמת קרה. אבל יש בזה סוד פנימי, יש כמה, אני לא זוכר עכשיו, אבל אני זוכר שיש הרבה שיחות שהרב לוקח מדרש ומתפלפל בו, כאילו זה כל פרט הכי קטן. שזה היה בפועל. בפועל, ממש. אבל מה שאי אפשר... זה כמו שאמרנו, ויתם נקים מהשם יוסף. אם אפשר לעשות... לא, אבל צריכים להסתכל על זה בקו כללי. אם אצל חלק אנחנו אומרים שהפרטים חשובים, אז אנחנו צריכים להגיד שכולם זה ככה. בסדר, זה המערב שהוא הכי גדול, אז הוא... הוא אומר שלא. שלא, והרמב"ן כאן בוויכוח, אז הוא לגמרי בצורה חזקה, בגלל שהוא צריך לשלוב אותם. אז הוא אומר שאני לא מקבל את זה שהוא נולד לפני ש... כאילו שבן אדם נולד. זה משהו. הרבי לא חושב, למשל במקרה הזה, לא חושב שהרבי יפרש שהמשיח נולד לפני 2,000 שנה. לא, זה... גם הרבי יפרש. הוא רק יפרש שיש בזה עניין פנימי. כאן נגד הכומרים, אז הוא אומר שאם אתה מתעקש את זה פשט, אני לא מקבל את זה. גם שזה מדרש. אבל יש, אני מפרש את זה בצורה אחרת. לכבוד הרמב"ן. זה כמובן. זכותו יגן עלינו ברוך הוא ישראל. אמן. יש רמב"ם.